בשדות הרסוף קדם מגדלים אומנות. את אומני הגלריה הירוקה מאחד את השאיפה לקרב את האנשים לטבע ולאדמה. האומנות היא תבנית נוף המולדת. היא רשמים שמשאירים המקום והזמן של ארץ ושל נוף על אנשיה. אופייה של האדמה בה אנו גדלים, נופי המולדת והטבע שלה, נספגים בתודעתנו, מעובדים ומוצאים את דרכם החוצה ביצירה האומנותית. עבודותיהם של אומני ארסוף קדם מוצגות על האדמה בחלל הפתוח. הן עשויות מחומרים טבעיים ומדברות על מעגל החיים המשותף לאדם ולטבע. התרבות והאומנות מעניקות לאנשים ערכים רוחניים, יוצרות הבנות ותקוות משותפות ומחזקות את קשר האדם למולדתו.